במהלך ההיריון השלישי חווינו מקרה מאוד מאוד קשה של הבחנה רפואית מאוד קשה לגבי הילדה שלנו, התינוקת. מצאו שיש לה מום קשה מאוד בלב. דרשו איתנו להפסיק את ההיריון. זו הייתה תקופה מאוד מאוד קשה. אני זוכר מהמקום הכי שפל והכי נמוך. פניתי לארגון התעברות לצורך הכוונה. הרב זמיר כהן דיבר איתי ועודד אותי ובירך אותי גם להיריון שבעזרת השם שנראה ישועות, אני והאישה. הרב קישר אותי עם הרבנית קלינה. באמת בשיחות שלי איתה היא באמת אמרה לי, תקשיב, אתה לא מוותר. אתם תעשו את כל הבדיקות שצריך, תעשו את כל המעקבים, מה שצריך, בשביל באמת להגיע להחלטה הכי טובה. והשיחות איתה עשו לי משהו. זאת אומרת, עוד יותר חיזקו אותי שצריך גם לתת לאמונה משקל בהחלטה הזאת. מפה, מההחלטה הזאת, באמת המשכנו לעוד בדיקות ועוד מעקבים, שכולם היו באמת קטסטרופה מבחינתנו. הרופאים הגיבו לזה שאתם בחרתם לא להגיע להפסקת הריון? הם היו בשוק. הם היו בהלם, כי כל הרופאים, כמו שאמרתי, פה אחד, המטרה שלהם היה להפסיק את ההיריון. ואנחנו בחרנו, כמו שאני אומר, כנגד כל הסיכויים, כנגד כל הרופאים, כנגד כל המערכת הרפואית, נלחמנו להביא את הילדה הזאת לעולם. היום אנחנו עם ילדה שמחה, מאושרת, מלאה חיים. האמונה פה ניצחה. זאת אומרת, כמו שאמרתי, הילדה הזאת היא עדות חיה לכך שהאמונה מנצחת. זאת אומרת, אם אתה הולך עם בורא העולם, אתה לא מפסיד.